זו הייתה קבוצה מיוחדת של חסידים שיצאה לעשות את יום ההילולה ה-80 של הרבי הרש"ב בעיר רוסטוב שברוסיה. יום ההילולה, בית ניסן, חל באותה שנה ביום שישי. הכוונה הייתה להשתטח על הציון הקדוש של הרבי הרש"ב ביום שישי ולעשות את השבת בביתו ובישיבה שהוקמה שם. התוכנית המקורית הייתה להקדים ולטוס ביום חמישי ללובביץ' כדי לחזור בלילה לרוסטוב. אבל ירידה פתאומית של מזג האוויר ביום חמישי בלילה שיבשה הכל. שדה התעופה של ויטבסק קפא. קרח הצטבר על המטוס. האמצעים שהיו בידי צוות שדה התעופה להפשרת הקרח היו פרימיטיביים ואפילו מגוחכים. האם יצליח המטוס להמריא ולהגיע לרוסטוב לפני כניסת השבת? האם נאלץ לעשות את השבת במקום הנידח הזה? הגרוע ביותר יהיה שאנחנו נתוועד בויטבסק. ואיך בכל זאת עברה עלינו שבת בלתי נשכחת. רוסטוב, השוכנת על נהר דון, היא התחנה הראשונה. בלילה שבין רביעי לחמישי, ראש חודש ניסן תש"ס, אנחנו ממריאים מנמל התעופה לוד. 3 שעות טיסה מביאות אותנו לנמל התעופה הבינלאומי של רוסטוב, בירת רוסיה הדרומית. ביקורת הגבולות מזכירה מיד שאנחנו ברוסיה. תורים ארוכים, פנים חתומות של השוטרים, אסור לצלם. השעה שעת בוקר מוקדמת. עוברים מיד למטוס אחר של חברת התעופה הרוסטובית. המטוס הזה אמור לקחת אותנו צפונה ללובביץ'. הוא גם צפוי להחזיר אותנו בערב חזרה לרוסטוב. מצטרפים אלינו תלמידי התמימים הלומדים בבית הרבי הרש"ב ברוסטוב, בחורי חמד שישירו ויפיחו רוח חיים לאורך כל המסע. הבחורים מביאים איתם גם ספר תורה, נזדקק לו מאוד בהמשך. בינתיים הכל מתנהל על פי התוכנית, ואנחנו כבר ממריאים. נופיה של רוסיה הגדולה נשקפים מבעד אשנבי המטוס. ברוסטוב זו עונת האביב, אבל ככל שמתקדמים צפונה נעשה הנוף לבן יותר. כתמים לבנים של שלג על רקע חום וירוק. מראה אופייני של תקופת הפשרת השלגים. המטוס כולו שלנו, כ100 חסידים ותמימים, ובראשם המשפיעים וזקני אנש, מקשיבים לחזרה משיחתו של הרבי המושמעת ברמקולים. זו שיחה שהרבי אמר לרגל בית ניסן. הרבי מדבר על הבתים וחפצי הקודש של רבותינו נשיאינו, והרבי מסביר שקדושה לא זזה ממקומה. וכאן רואים דבר נפלא ביותר, שתוקף הקדושה בצדיק, קדושה לא זזה ממקומה, אינו רק בנוגע לכתבים וספרים, אלא אפילו בנוגע לכלי תשמישו, שולחן וכיסא וכיוצא בזה. ולא עוד, אלא שקדושה זו היא באופן שלא זזה ממקומה. היינו, שכלי תשמישו נשארים בכל תוקף מעלתם, כמו שהיו בעת חיים חיותו בעלמתים. שדה התעופה הקרוב ביותר ללובביץ' נמצא ליד העיר ויטבסק. השדה הזה כבר ראה ימים טובים יותר בעבר. כיום הוא כמעט לא בשימוש לטיסות אזרחיות. אבל המטוס שלנו מקבל אישור חריג לנחות בשדה. האם גם יצליח להמריא ממנו? זאת נדע רק בהמשך. 3 האוטובוסים שיסיעו אותנו מגיעים עד כבש המטוס ממש. מזג האוויר סביר למדי. גשם טורדני מקדם אמנם את פנינו, אבל לא כל כך קר. ניידת משטרה עומדת אכן, היא תלווה אותנו במשך המסע. ואנחנו יוצאים לדרך. היו ימים ברוסיה שחסידים הסתתרו וחששו כשראו שוטר. עכשיו הכל התהפך. ניידת המשטרה נוסעת לפנינו ומפנה את הנתיבים. והיו מלכים אומנייך.
פנינו מועדות לויטבסק, עיר שתולדותיה שזורות בדברי ימי חב"ד. כאן התגורר אדמו"ר הזקן אחרי חתונתו. ויטבסק הייתה העיר הגדולה הקרובה ללובביץ'. לכאן היו נוסעים כשהיו צריכים להזעיק רופא. מכאן היו אדמו"רי חב"ד נוסעים ברכבת המהירה לפטרבורג. אנחנו נכנסים לעיר כדי לטבול ולהתפלל תפילת שחרית. מקווה של ממש אין בעיר. באין ברירה אנחנו שמים את פנינו לבית מרחץ מקומי. בכניסה לבית המרחץ מגיש הצוות המסור מזיינס ושתייה חמה, כמנהג חסידים, הכנה לתפילה. בית המרחץ נראה ממש כמו בסיפורים. כאן יש בריכה קטנה והיא תשמש לנו לתפילת טהרה. סרדים שמצליפים בסאונה, וכולם מצליפים כמו שכתוב בספרים. אחרי הטבילה לומדים חסידות, מתפללים שחרית ויוצאים מיד לדרך. הנופים הקסומים מתחברים לסיפורים ולהסברים של רבי יצחק קמינצקי, שגם מציג לפנינו שאלות מעניינות, אבל לא תמיד זוכר להגיע גם לתשובות. יש דבר מעניין, מפני שלאלתר רבי הרי קראו לו הליטבק. ומי שיודע שמבחינה היסטורית האזור הזה, לוזנה, ויטבסק, כל האזור הזה היה שייך לפולין, לא ישר בכלל לרוסיה. כן. אז למה אנחנו אומרים שחסידות חב"ד ירדה דווקא ברוסיה? התחנה הבאה היא ליאוזנה, העיר שבה חי אדמו"ר הזקן שנים רבות. כאן סיים לכתוב את ספר התניא, וכאן היה המאסר שהביא את חג הגאולה י"ט כסלו. אנחנו אמורים לבוסס די הרבה בבוץ. שולחים את ניידת המשטרה להביא לנו מגפיים. השוטרים חוזרים עם שק מלא מגפיים, עכשיו צריך רק למצוא את המידה המתאימה. מליאוזנה יהודית לא נותר זכר. אנחנו מחפשים את בית העלמין היהודי של ליאוזנה. בבית העלמין הזה נטמנה הרבנית דבורה לאה, ביתו של אדמו"ר הזקן ואימו של הצמח צדק. היא מסרה את נפשה עבור אביה ונסתלקה בליאוזנה. אבל בית העלמין נמחק לגמרי. אנחנו מנסים להגיע אל המקום המשוער שבו היה. שואלים תושבים מקומיים, אבל גם הם לא יודעים יותר מדי. עכשיו שואלים את הסקינה איפה נמצא בית העלמין הישן. איפה שהמצבה הזאת, כאן הביאו הנאצים, במקום הישן, הביאו הנאצים את היהודים והרגו אותם גם פה. פה המקום, הגבעה הזאת, זה היה בית קברות הישן. זה המקום. הצמח צדק היה בא, וכשהיה נוסע לפטרבורג היה עובר פה, וכאן הצמח צדק היה, כשהיה מגיע למקום הזה, היה שר את ניגון האשטטס. אימו מנדל, ניגון האשטטס. מליאוזנה אנחנו נוסעים הישר ללובביץ'. בדרכים האלה הלכו דורות של חסידים, מי בעגלה ומי ברגל, אל רבותינו נשיאינו. כאן היה פוסע החסיד רב שלמה דרגלר ושר את הניגון הידוע שלו, ניגון ההליכה ללובביץ'. העיירה רודניה היא התחנה האחרונה לפני לובביץ'. כאן עוברת הרכבת המקומית, ומהתחנה הזאת היו נוסעים בעגלות ללובביץ'. את התמונה הקבוצתית אנחנו עושים ליד השלט המורה את הכיוון ללובביץ'. ההתרגשות גוברת כאשר מתחילים להיראות בתיה של לובביץ'. עוד מעט נעבור על הגשר מעל הנהר המקיף את לובביץ'. בינתיים רב שלמה ליבשיץ משמש מורה דרך בהתנדבות. הנה הגשר, הנה הגשר. לא, הנה, עכשיו את הגשר הזה. פה למטה זה הנהר. וזהו מסובב את לובביץ'. הנה אתה רואה?
זה הכניסה למדבר. לא סיסטות, אולי זה הנער. הרב גרונר מזכיר למי שטרם ביקרו במקום לברך עכשיו שהחיינו. לא של לבד. Da haben wir reingenommen in die Stadt. Eine ganze Mahalle. Wo die das gegeben? Oh, das wird Chabad, das wird Chabad. Oh, das wird Chabad. Das wird Chabad denied. Das denied. Hine, das denied. Was am keine Bibel. Dat het niks doet. Dat is het door. Dat is het ding nog een gebouw. Nog dan met de gooi man op de bus naar Beroep maken daar godse van de Babel. Van mensen gewoon was. Om ze ook een beetje te doen. Hij zegt dat place naar de daar. Aber sie kennen uns gewinnen ein paar. Ob es alleine geht die das ganze Jahr. Wo der Kavane von der Pune ist, nicht los, aber go bei und da godse. Die Stadt, die ja, אמרו שפה יהיה הדואר. נערות להן zu, dort nicht gewesen, die meistens, und da liegt Salmen Schimmen, die auf dem Seite, die gewesen, החלק של ישיבה. החצר התחילה מפה לפה עד סוף הבלוק לשמה. פה היה הזל הגדול בצד, פה, בצד שמאל מהחצר, פה היה הזל הגדול. כל הפינה הזאת היה הזל הגדול. כאן למדו תיאור תמימים. מאחורי זה היה הזל הקטן. ופה הייתה כניסה לחצר, מפה. גם הייתה כניסה מהרחוב שאנחנו הגענו. בכיוון רודני הייתה כניסה לחצר. פה, בפינה הזאת, היה, בית הראשון היה בית של הרב הרייץ. ומאחוריו, איפה שעומד קצת יותר רחוק פה, בבית דואר הזה, היה שם הבית של הרב הרש"ב. מאחורי הבניין הזה יש נבנה בניין שבונה אותו רב נוסי דוררי. עכשיו הוא רוצה לעשות שם מוזיאון של חב"ד. עכשיו בונים אותו באמצע בנייה, פה אנשים בונים. אחרי הביקור במקום שבו הייתה חצר לובביץ' בימי קדם, אנחנו פונים אל בית התרבות המקומי. מראהו המוזנח של הבניין מעיד שתרבות כבר אין שם הרבה זמן, אבל לנו ישמש האולם להתוועדות חסידית. מתפללים תפילת מנחה, מכיוון שהיום ראש חודש אנחנו מתכוונים להגיע לאוהלי הקודש של הצמח צדק והרבה המהר"ש רק אחרי השקיעה. אחרי תפילת מנחה נוטלים ידיים לסעודה ומתיישבים להתוועדות. אי אפשר שלא להתפעל מיעילות הצוות הטכני של צעירי אגודת חב"ד. בתוך דקות נפרסים שולחנות ערוכים ועליהם כל טוב. גם המשקה נשפך כמים. שעות חולפות בהתוועדות, כאשר בין דברי ההתעוררות של המשפיעים משתפך הקהל בניגוני דבקות. ואז כשהאווירה מתחממת ומרגישים את האשרינו מה טוב חלקנו, יוצאים כמה בריקוד. המעגל הקטן מתרחב בהדרגה, ובמהרה הוא סוחף את כל הנוכחים. בתוך דקות האולם הגדול נהפך להר געש של שמחה והתעלות הנפש, שאי אפשר לתארן במילים.
לקראת רדת הערב מתחילים ללכת לעבר השדה שבו שוכן בית העלמין היהודי של לובביץ' ובו נמצאים אוהלי הקודש של רבותינו נשיאינו. דרך האספלט כבר נגמרה מזמן. עכשיו יש רק בוץ טובעני. בקלות אפשר לשקוע בבוץ עד הברכיים. האיכרים המקומיים מסיעים חלק מאיתנו בעגלות רתומות לסוסים, ממש כמו בימים ההם. יש מאיתנו שהולכים ברגל בתוך הבוץ, כמו שהלכו חסידים ברחובות הללו בימי האור והקדושה. השדה שמפריד בין בתי העיירה לבית העלמין הוא ביצה אחת גדולה. גם הסוסים לא תמיד מצליחים למשוך כאן את העגלות. רב ולבל סלבין מחליט לנסות להיות ולבל בלגולה. לא בטוח שזה הצד החזק שלו. בצד אחר של השדה, קבוצת תמימים הולכת בבוץ ושרה ניגון דבקות. מה להם ולבוץ כאשר מגיעים עוד מעט לאוהלי הקודש. עם השקיעה נכנסים פנימה, שופכים תחינה, קוראים פדיון נפש, ושרים בדבקות את הניגונים של רבותינו נשיאינו. יום שישי, ב' בניסן, 6 בבוקר. בשעה הזאת כבר היינו אמורים להיות ברוסטוב, אבל התוכניות השתבשו. אתמול בערב, אחרי היום הגדוש בלובביץ', כשהגענו לשדה התעופה של ויטבסק, התברר שהטמפרטורות ירדו אל מתחת לאפס, הגשם נהפך לקרח, המסלול קפא, הצטבר קרח גם על המטוס. בשדה התעופה הנידח הזה אין אמצעים להפשרת הקרח. במצב הזה ההמראה הייתה בלתי אפשרית. לא הייתה ברירה, בשעת לילה מאוחרת נסענו לויטבסק העיר והתמקמנו במלון ללינת לילה. בבוקר העיר כולה כבר הייתה עטופה לבן. שלג ירד במשך הלילה וכיסה את כל העיר ויטבסק, וזה המראה הנשקף מחלון הקומה העשירית של המלון. יום שישי היום. אנחנו ממהרים לצאת לדרך, בתקווה שהמטוס יוכל להמריא בקרוב. בדרך לומדים חסידות, מאמר של הרבי הרש"ב, שהיום יום ההילולה ה-80 שלו. אלא בהכרח לימר שהויו במידס הגבור גם כן. ולא כן, הגם שעיקור היו במידס או עבר, ובפרט על פני יחידי, מכל מוקים מחמסציבו השם, כובו שזרח מוב מעל פני יחידי. מגיעים לשדה התעופה. המטוס שלנו עומד בודד בלב משטח הקרח. המראה לא מעודד, אבל אנשי השדה אומרים שהם מקווים להכשיר את המטוס לטיסה. אולם בית הנתיבות הופך לבית כנסת מאולתר. מתפללים ומבקשים שאכן נצליח להמריא מכאן ולעשות את השבת ברוסטוב.
השלג לא מפסיק לרדת. רוח קרה מנשבת בחוץ. בינתיים מסתיימת התפילה, והצוות מתארגן להכין ארוחת בוקר. לחם, ירקות, מוצרי חלב, לא חסר דבר. אפילו שתייה חמה יש בשפע. יש רק בעיה קטנה, אין מספיק שולחנות. הרב אהרונוב מורה לפרק דלת מבית הנתיבות ולהפוך אותה לשולחן. כשגם הדלת הזאת לא מספיקה, מפרקים עוד דלת. המטוס עדיין לא מוכן, אבל היום בית ניסן, אז יושבים להתוועדות. Also in Kedusha nicht scheich der Ingen von Bittel, das ist ein Ingen von Kiyun und Chayes Atzmi, weil das heißt, es auch, das wird ein Ingen nicht kriegen in der Ingen von Kedusha. In der Sicher, was mit gelernt beschaß mit Gefleigen von der Zesrol kein Rastov, hat mit gelernt der Sicher von Lukas Sichers, wo der Rebbe redet im Ingen von Beitnissen, und sagt, dass es eigentlich das Kolle von der Sichers von der Friediker haben, und beschneigen Mazzino Ingen Hanitzkis, גם בגשמי ישראל. החוסר da wissen, da sein Bottle, das heißt, existiert nicht. Hat eine Scheile, geht rein, der Scheile zum Rebbe, zum Menschen hoch. Der Rebbe wird schon machen, sein zu da seine Herren dahin. gerät mit der eine Kude. Eine Kude Problem gerät, eine von der Kasse. Noch eine Kude gerät, an der Zeit, bis Kasse mit der Nemes, dann ist Kasse mit der Nemes. ההתוועדות באולם בית הנתיבות נמשכת, ומחוגי השעון מתקדמים. השעה כבר 11 בבוקר. עובדי השדה עדיין מתאמצים להפשיר את הקרח, אבל העבודה מתנהלת בעצלתיים. עוד שעה עוברת, כבר 12, חצות היום. הרב אהרונוב אומר למצלמה את מה שהוא לא מוכן לומר בשלב זה לאנשים. הרב אהרונוב, עכשיו כבר השעה כמעט 12 כאן, שעה 1 ברוסטוב. מה המצב? מה שהכי חשוב, שבינתיים זה בייז ניסן והחבר מתוועדים, ולייבו גרונר מתוועד כבר כמה שעות, ולא כדאי כרגע להגיד שהמידע שיש לנו כרגע מאלה שמטפלים במטוס, שהסיכויים לטוס עוד לפני שבת הם לא מהטובים ביותר, בעיקר שיש בעיות של הקפאה שקבעו חלקים מסוימים בכנפיים, אבל אם אנחנו נצטרך להישאר פה, שאנחנו מקווים שלא, כדאי שנדבר על זה רק בעוד 2-3 בשביל התקווה שהחבר'ה רגועים שבעוד שעה-שעתיים יטוסו, מרגיע את המצב. תקוותנו הוא שבכל זאת יצליחו לסדר את המטוס ובכל זאת נוכל לנסוע. אבל זה לא מהסיכויים הטובים ביותר. Das hat der Rebbe gesagt, das wird gesagt, als da Rias Knera, es gar an anderen Dingen, als der Mesaraya, der Rebbe der Shabbat sich mit alle gewesen zu Rebbe, und der Vater das gezeugen in München. בפנים, כאילו מנותקים מהעולם, ממשיכים בהתוועדות. הרב גרונר מספר סיפורים, חוזר שיחות של הרבי, והבחורים שרים ניגונים. אחר כך יוצאים בריקוד בתקווה שהשמחה תפרוץ את גדרות הקרח שהצטברו על המטוס.
1:30 אחר הצהריים. מתחילים לומר תהילים. אומרים לנו שעוד מעט המטוס יוכל להמריא. שימו צדקה רבותיי, צדקה בציבור, תשובה תפילה בצדקה. הרב אהרונוב לוחץ בכל הכיוונים. השעה 1:52. מתחילים להעמיס את הציוד על המשאית ומתכוננים לעלות למטוס. כבר 2. נראים סימנים שהעניינים מתקדמים. מפלסת מנקה את השלג מהמסלול. אנשי השדה מביעים תקווה שבקרוב המטוס יהיה מוכן להמראה. עובדי השדה מנסים להפשיר את הקרח מהמטוס באמצעות השרוול הזה, המחובר למפוח שמזרים אוויר חם. מנהל השדה אומר שעדיין יש כמה הגאים קפואים וחסרים לו אנשים. לרב אהרונוב יש פתרון גם לזה. ההצעה מתקבלת. קבוצת אברכים ובחורים יוצאת למטוס כדי להוריד באמצעות מקלות את הקרח. מחזה שלא מן העולם הזה. אברכים ותמימים עומדים על כנפי המטוס ומכים בו במקלות כדי לפרק את גושי הקרח. המראה הזה, ככל שהוא משעשע, גם מעורר דאגה. האם לא ייגרם נזק למטוס כתוצאה מהשיטות הפרימיטיביות האלה להורדת קרח? השעות עוברות. כבר אחרי 3. הטייסים מדווחים שההגאים מתחילים להשתחרר. מעמיסים את הציוד למטוס ומורים לאנשים לעלות ולהתמקם במושבים, בתקווה שבתוך דקות נוכל להמריא. כבר 3:40. אנחנו יושבים במטוס. המתח עולה. עדיין יש הגאים קפואים. כשהפועלים מורידים את השרוול מהכנף, נפלטת מהקהל תמיכת רווחה. אבל לא, מתברר שהמטוס עדיין אינו יכול להמריא. כבר 5 אחר הצהריים. צוות המטוס מבקש עוד שעה. המשמעות היא נחיתה ברוסטוב ממש סמוך לכניסת השבת. ההחלטה נופלת. אנחנו נשארים בויטבסק. אז כרגע אנחנו נרד לאולם. כדי לנסות לסדר, לראות מה שאפשר לעשות. פה שבת יותר מאוחר. יש לנו עוד זמן. אם לא נסתדר, כמובן נצטרך בגלל שבת להיות פה. שלא אומר בשלו הרע הזה. Was? אותי סתרות, אפילו הרזוקת ביוכות. Ja, ich halte dich. צהריים טובים לכולם. כמו שאתם מבינים, השעון כבר לא מאפשר לנו לטוס למרות כל המאמצים ולמרות כל הניסיונות ולמרות מתת שהאנשים קיבלו כאן. בכל זה הם לא הצליחו להתגבר, כל הזמן נערם עוד קרח ושלג, ואנחנו כבר יודעים בעצם מזה 20 דקות שאי אפשר לטוס. אנחנו מארגנים כעת שנוכל לשוב לטרמינל, ובמהלך השעה הקרובה אנחנו מקווים לארגן מחדש הגעה וקבלה בתוך אחד המלונות כאן בויטבסק. אם יהיה אפשר, נקווה שנשיג את זה בעזרת השם, כדי שנוכל לשבות את השבת, לפחות במקום מסודר בבית מלון. כנראה שמלמעלה צריכים לברר משהו בויטבסק עדיין, שבת שעדיין לא עשינו בה. עכשיו חייבים למצוא מהר מלון מתאים, אחרת נהיה תקועים בשדה במשך כל השבת. Nu, was sagt der Rav Gross? Der hebst du für du willst. Hast gar kein Protes, du darfst unnehmen. Kol ma dor der Rahman und Tavovid, der kam so mit Teva. Wir dürfen bringen da und bleiben Simcha. Als wir kaum sagen da dachten. הרב אהרונוב ואנשיו עובדים עכשיו במרוץ נגד הזמן כדי למצוא בית מלון מתאים, שבו יהיה אפשר לעשות את השבת. בינתיים הקהל מתארגן לתפילת מנחה של ערב שבת קודש. איך תראה השבת במקום נידח כזה, בלי תנאים מינימליים? מסלקים את המחשבות המטרידות.
אנחנו חסידים, יהיה טוב. כדי להתחזק, יוצאים בריקוד חסידי. ב5:50 מגיעה הבשורה הטובה. יש לנו מלון. אנחנו חוזרים למלון ויטבסק. גם הצליחו לאלתר כמה אוטובוסים ישנים, והם כבר מחכים בחוץ. רק יוצאים לדרך ומיד עוצרים בגלל תקלה. המתח עולה שוב. ברוך השם, התקלה תוקנה. ב6:15 אנחנו כבר נוסעים לעיר ויטבסק. רבע ל7 נכנסים לשערי העיר. עוד מעט נגיע למלון. השבת נכנסת בעוד חצי שעה. שרק לא יעכבו אותנו בקבלה לחדרים, כדי שנספיק להתארגן לפני כניסת השבת. למרבה הפלא, הכל מתנהל במהירות. צוות המלון נענה לכל הבקשות של הקבוצה הבלתי מתוכננת. אנחנו מקבלים מיד חדרים, מארגנים את הציוד, מעמידים מחמים ופלטות לשבת. הצוות הטכני משתלט על הלובי של הקומה העשירית והופך אותו לבית כנסת. בתוך דקות מוצבים שולחנות, מכוסים מפות לבנות, והנה כבר מדליקים נרות, והשבת פורסת עלינו את כנפיה. עברה עלינו שבת שלא תאמן. למזלנו היה לנו איתנו כל האוכל שנועד לשבת, וכך לא היה חסר דבר. ואילו ברוחניות היה לעילה ולעילה. לימוד חסידות בצוותא, תפילות בהתרוממות הרוח, התוועדויות לאורך כל הלילה וכל היום, ניגונים, שמחה. באותה שבת היו גילויים נדירים, דברים שאינם נאמרים בזמנים כתיקונם. עם צאת השבת, הקהל שרוי בתחושת התעלות בלתי רגילה. המלך יעננו ויום קורנו ליהודים אויסו אוירו בשמחו וסוסו ביכו כן תהיה לנו קורס ישועס אסו ובשם אדוני יקור סברינו עמוד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בואי פרי הגופן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בואי אנחנו קיבלנו בשורה טובה שהמטוס כבר מוכן והטייסים כבר מחכים לנו. אנחנו יודעים, בעזרת השם אנחנו טסים לרוסטוב, ושם מחכים לנו אוטובוסים, ייקחו אותנו מיד לבית הרבי הרש"ב, ושם יהיה מלווה מלכה והתוועדות גדולה, נלך למקווה, אחר כך ניסע לאוהל אחר כך, בעזרת השם הכל יהיה לפי עכשיו הכל זורם חלק. הטמפרטורות עלו, הקרח הבשיר, המטוס כשיר לטיסה, ואנחנו עדיין שרויים בתחושת ההתעלות של השבת, עולים למטוס ופוצחים בשירה. ב2:30 בלילה במוצאי השבת אנחנו מגיעים לבית הרבי הרש"ב ברוסטוב. בבית הזה היינו אמורים להיות בשבת. הכינו כאן הכל לקראתנו, אבל הקדוש ברוך הוא היו תוכניות אחרות. הוא רצה שנעשה את השבת דווקא בויטבסק. עכשיו נוטלים ידיים לסעודת מלווה מלכה מאוחרת. יש כאן אוכל בשפע, כל האוכל שהוכן עבור השבת. והאמת היא שעכשיו אנחנו טועמים לראשונה ארוחה מבושלת
מאז תחילת המסע. הסעודה נהפכת מיד להתוועדות. האנשים עייפים, אבל ההתרגשות דוחה את העייפות ומזרימה כוחות רעננים. מה שאתה בכזה, לא מהקודש ברוך הוא לא שלח את המשיח. עכשיו נעשתה קנייה חוקית גם של הקרקע, וזה יצא מרשות הממשלה, וכל הבית עם הקרקע חזר להיות רכוש פרטי ממש. טאבו. וטאבו עם תעודה מאוד יפה של העירייה, ובצורה מכובדת. זה נמשך כמה חודשים, היינו בטוחים לפני כמה חודשים שזה בטח יסתיים לפני ביזניסן. התהליך נמשך בצורה כזאת שאוף צונוח אז תתקרב ביזניסן ורואים שזה עדיין לא. עוד חתימה, עוד חתימה. היו צריכים גם את החתימה של ראש העיר גם כן. יש חתימה על הבלנק שלו, של ראש העיר, זה קרקע זה סיפור מאוד מסובך בנושא. וזה נמשך בדיוק עד לפני ביזניסן. כשמאיר השחר טובלים במקווה של הרבי הרש"ב ועולים למעלה לבית בירתו ולחדר היחידות של הרבי הרש"ב. מנסים לחבר את הסיפורים המוכרים לתמונת החדרים שאנחנו מצויים בהם. Das bist du vergeben. יושבים לשיעור חסידות כהכנה לתפילה. היא רק מציעה סעדה. בלי הגבולת, כמו שזה בתוך הרצון. אז אם היה מסביר סתם באופן כזה, אנחנו צריכים להספיק להתפלל ולהגיע לאוהל הרבי הרש"ב לפני הנסיעה חזרה לארץ, שתהיה בעוד כמה שעות. יושבים לכתוב פדיון נפש לקראת ההשתתחות על הציון הקדוש. איש איש ומשאלותיו, איש איש ופנימיות לבבו. מזכירים את בני המשפחה, את הידידים, את כל מי שזקוק לישועה ולרחמי שמיים. זה שער בית העלמין היהודי של רוסטוב. במקום הזה שוכן הציון של הרבי הרש"ב. בדממת הבוקר, תחת גשם קל, אנחנו פוסעים בשביל המוליך אל הציון. 80 שנה חלפו מאז בית ניסן תר"פ, כאשר הרבי הרש"ב הסתלק באומרו את המשפט הנצחי, אני עולה למרומים ואת כתביי אני משאיר לכם.
מהציון אנחנו יוצאים לנמל התעופה של רוסטוב לשוב לארץ הקודש. בשדה תופסים כמה יהודים ומניחים להם תפילין. תם המסע. עברו עלינו 3 ימים מסעירים ומלאי חוויות רוחניות. במהלך הימים האלה נתנו תנומה לעפעפינו מעט מאוד, ולמעשה מאז שבת בבוקר כמעט לא עצמנו עין. עכשיו במטוס גוברת העייפות, ובתוך דקות שוקעת הקבוצה כולה בתרדמה עמוקה. Was soll man tun, als es letten sich nicht. Essen esst sich, trinken trinkt sich. Was soll man tun, als es davon sich nicht. Oh, essen esst sich, schlafen schlaft sich. Was soll man tun? על מה הם חולמים? מסתמה על החוויות המיוחדות שעברו עלינו במסע הזה. לא תסוף אותנו! המלך יעננו ויום קורנו